שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-20 ביוני 2016. זהו יום מאוד מיוחד, מאוד מאוד מיוחד. מה כל כך מיוחד בו? כלום. אם אתם לא תעשו שהוא יהיה מיוחד, הוא לא יהיה מיוחד. בשמיים קורים כל מיני דברים מיוחדים. השאלה אם אנחנו נבחר להתחבר אל זה או לא. ומה קורה בשמיים? דיברנו על זה קצת בימים האחרונים, על היום הזה, על האנרגיות שלו. תראו, קורה היום משהו שלא קורה יותר מפעם אחת בחיים. ככה. קודם כל, יש לנו ירח מלא בקשת, פעם שנייה. קוראים לירח הזה ירח תות, כי הוא מסמל היסטורית את תחילת עונת התותים. אז יש לנו ירח מלא בקשת, באותו היום שיופיטר נמצא על ראש הדרקון, כפי שהזכרתי בימים האחרונים, המון המון אנרגיה באוויר, וגם זה יוצא בהפרש של כמה שעות מהסאמר סולסטיס, מרגע יום ההיפוך, כפי שהוא נקרא בעברית. היום שבו השמש נעצרת, סולסטיס, השמש סולסטיס נעצרת, ונראית כאילו היא מפסיקה את מסלולה צפונה, ואז היא מתחילה לנוע חזרה לדרום, מסמלת בעצם את הימים המתקצרים מעתה ואילך. אנחנו מגיעים אל היום הארוך בשנה, יום שיש בו הכי הרבה שעות אור, ואנחנו מתקדמים אל עבר החורף. כל הדברים האלה קורים במהלך של יום אחד. כמה אנרגיה יש לנו בה, מרומים ביום הזה, יום שבו בעצם בזמנים העתיקים היו מכינים קמעות ועושים תקסים, כי היו מאמינים שמה שאנחנו משדרים החוצה ביום הזה, קובע לגבי העתיד שלנו, מעצב את העתיד שלנו. ככל שהיינו מתכננים באופן מדויק יותר, כיצד היינו רוצים שהשנה הבאה, שהחמש שנים הבאות, שעשר השנים הבאות, שהחיים שלנו יראו, כי זה אירוע שקורה בקונסטלציה הזאת פעם ב-70 שנה, אם לא יותר. זה באמת פעם בחיים. זה זמן בו אנו צריכים להיות מדויקים לגבי מה אנחנו רוצים מהעתיד שלנו, ואנחנו צריכים לזכור גם כן את החגיגיות שיש בכל נשימה ונשימה. שאין לנו גרנטי לאן זה הולך ללכת עוד 5 דקות. ולמרות שאנחנו פוחדים, ולמרות שיש ממש המון אנרגיות נאירוטיות באוויר, אנרגיות של חרדתיות, אנרגיות של חוסר ביטחון, אנרגיות של דרך שהיא משתנה, אנחנו לא מספיקים להתרגל למה שהיה, וכבר אופס, הכל משתנה עוד פעם. למרות כל זה, למרות כל הפחד הזה, להודות על זה שאני יכול לפחד, ולעשות את זה בכל זאת. להבין כמה כיף לי שאני מושקע בחיים האלה, ועושה בהם עם הלב, נותן חלק מעצמי כדי להיות פה, כדי להמשיך ולגדול פה, כדי להתפתח, כדי להתמודד. אז היום גם מאוד חגיגי, שלום ג'ורג'יה, גם מאוד אינטואיטיבי, וגם חשוב להמשך הדרך. אז בואו נעשה אותו כזה, מה אתם אומרים? עוד כמה דברים קטנים שקורים, השמש עוברת לסרטן, מזל טוב לכל הסרטנים, עושה את כולנו יותר רגשיים ונוסטלגיים, שזה נהדר. ובערב, בשעה 21:00, לשים לב עם הדרישות שלנו בתוך מערכות יחסים, יש מולות בין הירח שכבר עבר לגדי לוונוס, כוכב מערכות היחסים שלנו, אז לא לבקש יותר מדי מבני או בנות הזוג או מחברים היום בערב. להתכוונן, להיטהר, לדייק, שיהיה לנו יום חיובי, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.